בוקר טוב לכולם, יום רביעי, 21 ביוני, השעה עכשיו 7:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. רוצים לתמוך או לפרגן לערוץ? פשוט לוחצים על כפתור תודה שמופיע מצד שמאל למטה, מתחת לסרטון. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר בגובה האזור ה-30, ים מסודר. גלים בזמן של 7 שניות, כמעט ללא רוח כרגע. בשעות הצהריים והערב צפויות לנשב רוחות צפון מערביות בינוניות שקצת יהרסו את הים, והים גם במגמת ירידה, אז שווה לנצל ממש את השעות הקרובות. מחר, יום חמישי, גלים באזור ה-20 בזמן של 6 שניות, וביום שישי גם כן גלים נמוכים באזור ה-20-20 פלוס בזמן של 7 שניות. זה מה שיש לנו כרגע חברים, אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, ושיהיה לכולם יום טוב.